יופי. ערב טוב, קהל נכבד כאן בקריית אונו. תודה גדעון על ההצגה המדויקת. אנחנו נמצאים באמת במוצאי יום הזיכרון הבינלאומי לשואה, שהוכרז על ידי האום. והייתי אולי רוצה לפתוח לשתף אתכם קצת בכמה מילים או דברים אישיים. אני מניח שרבים מהיושבים כאן יש להם קשר ישיר אל השואה. אני לא זכיתי להכיר לא את סבא וסבתא מצד אבא ולא את סבא וסבתא מצד אמא. אני מניח שזה מקרה שמוכר גם לכמה מכסופי השיער שיושבים כאן איתנו. אנחנו דור שכבר נמצא בפרונט, אבל יש לנו קשר ישיר לשואה. אבל זכיתי לפחות להיות כמה פעמים בפולין ובבלרוס, ולראות את גיא ההריגה שם וגיא ההריגה פה. בעיר בלרוס לפני 3 שנים הייתי בגיא ההריגה ליד עיר שאולי שמה מוכר לחלקכם, בוברויסק, העיר שממנה בא ברל קצנלסון, יצחק טבנקין, דוד שימוני וגם אבי מורי, דוקטור אבא אחי מאיר, שהם כבר היו בארץ, אבל ההורים נשארו בבלרוס, בוברויסק, וב-1941 כל קהילת בוברויסק נלקחה ברגל 10 קילומטר צפונה לכפר שנקרא קמינקה, ושם הם הושמדו. ולפני 3 שנים זכיתי יחד עם אחותי ואחי להגיע לבוברויסק, וגם הלכנו, או נסענו יותר נכון, לקמינקה וראינו את אתר ההשמדה של יהודי בוברויסק. ולפני כ8 שנים הייתי גם בטרבלינקה, ובטרבלינקה נספו סבא וסבתא מצד אמא. כמובן טרבלינקה, מי שהיה, זה שדה פתוח עם מצבות, עם מזכור של כל קהילות פולין. והסבא שלי הובל לטרבלינקה מאוטווצק שליד ורשה, ואני לא התארתי את הבית איפשהו, מאיפה שהוא נלקח, ומאיפה שהסבתא שלי, שנורתה באותה בית, היא לא הגיעה לטרבלינקה, היא נורתה במקום, כי היא הייתה בכיסא גלגלים, משותקת, ונקברה גם שם, והייתי במקום, עמדתי במקום על מסילת הברזל, שבו המיסו את סבא ועוד עשרות אנשים לרכבת, וכעבור שעתיים או 3 או 4, הם כבר לא היו בחיים, הם היו בטרבלינקה, עם עוד יותר מ-800,000 איש שנספו בגיא ההריגה הזה, טרבלינקה. היום אומות העולם נותנות מאזכרות את האנטישמיות, את השואה, אבל קצת מאוחר מדי, הייתי אומר, ו... בעצם שורשיה של השואה, או יותר נכון של האנטישמיות, נעוצות עוד במאה ה-19, ואני רוצה לקרוא לכם מתוך ספר שנכתב לפני יותר מ-130 שנה. אני אקרא לכם את ההקדמה, ספר שנכתב בעברית בשנת 1882. אחר כך אני אספר משהו על הספר. והפתיח הוא ככה, של הספר. רמקול וקצת מים הייתי שמח גם כן. קוראים יקרים, ככה פותח המחבר את הספר. ואתם חושבים, ואז מתחיל המיד. כל צעקה גדולה נשמע בימים אלה בכל בית בישראל. השנאה הישנה לעם השדוד והרמוס מאיימת לחזור ולהשתולל כמו סופה. המון מלא זעם, ועמנו החלש והמדוכא נסער, מפוחד, רדוף. שאלת היהודים אינה פוסחת על שום מדינה, היא מגיעה לכל עיר.
והיא מלבה יצרים ומעוררת חילוקי דעות ומחלוקות וסכסוכים. את השאלה החשובה הזאת לא מעלים רק במגרש הביתי של ההיסטוריונים. כל אדם חושב מתחבד בה, מחפש פתרון. אנחנו בנים לעם נצחי. התנסינו בניסיונות רבים. עמדנו בפורענויות רבות, ידענו צרות קשות, אבל מעולם לא עטפו אותנו קורים של רשע כמו בימים אלה. 1882, להזכיר לכם. אף פעם לא צעדנו קרובים כל כך לתאום. מימינו לא היינו קרובים כל כך לרפיון ידיים, לחשש מקפיא לב, אל מול מעלומות השנאה, עיוות הדין, הדעות הפסולות ודרכי ההתנהגות הפגומות. אנחנו נמצאים באפלה, מפני שלא רק בורים שקוראים לעצמם סופרים תומכים בסונים הגרועים ביותר של היהודים, לא רק חוקרי שאלת היהודים הנתפסים לדעות כוזבות ומטעות מצדיקים את אויבינו הידועים לשמצה, גם אנשים שלמים לכאורה, מנהיגי דעת קהל, נהנים מהכפשת היהודים וגם משסים בהם בריונים. לאותה שנאה ישנה, לאותה השתוללות של פעם, יש עכשיו שם חדש. קוראים לה אנטישמיות. היא פורחת כצרעת במצחם של גדולי עולם. רבותיי, את הדברים האלה כתב נחום סוקולוב, הסופר, העיתונאי, המנהיג הציוני, כפי שאמרתי, ב-1882. שם הספר, שנאת עולם לעם עולם. זה נכתב, אגב, שנתיים לפני לידתו של זאב ז'בוטינסקי, שנולד ב-1880. לפני 10 שנים, אנחנו נמצאים כיום בגל מתחדש של אנטישמיות ברחבי העולם. מה שקורה היום זה יותר גובר, יותר ממה שהיה לפני 10 ו-15 שנה, ומי יודע לאן זה יוביל, אבל כבר לפני 10 שנים, ידיד מכון ז'בוטינסקי, מר מוזי ורטיים, מישהו מכיר אותו, זיכרונו לברכה, הציע למכון לקחת את הספר הזה, נושא האנטישמיות בער בעצמותיו. הוא היה מודאג מאוד מזה. אתם יודעים שהאנטישמיות היום היא לא רק נגד יהודים, אם כי גם נגד יהודים כבודים, בודדים, פרטים. ראינו מה שקרה בפיטסבורג, 9 יהודים נרצחו בבית כנסת, אבל זה גם אנטישמיות BDS-ית, שהיא נגד המדינה שלנו, נגד מדינת ישראל. מוזי היה מאוד מודאג. מוזי הוא לא רק היה מייסד קוקה קולה, משקי החיים, אלא הוא גם דאג לתרבות ולמסורת ולרוח, והציע לנו לקחת את הספר הזה, אגב הוא נכתב בעברית, ולתרגם אותו מעברית של 1882 לעברית של המאה ה-21. וכך עשינו. ושאתם קוראים את הספר הזה, כאילו דבר לא השתנה. אותה אנטישמיות, אותה שנאה, באמצע הייתה גם איזה שואה, 6 מיליון יהודים, אבל היו רציחות של יהודים גם לפני השואה הגדולה, וישנם רציחות, כפי שאמרתי, גם מאז השואה הגדולה, ויש שנאה שהולכת ומתגברת. אז אנחנו במכון ז'בוטינסקי באמת עוסקים חלק מהזמן, בעקבות זאב ז'בוטינסקי, שהנושא הזה בער גם כן בעצמותיו, מאז שהוא הצטרף והתחבר לתנועה הציונית והיה אחד ממנהיגיה הגדולים. אנחנו עוסקים רבות בנושא האנטישמיות, והדבר בא לידי ביטוי בכתבים שהוזכרו כאן, שאנחנו מוציאים לאור ועוד יצאו לאור. זה חלק מהנושאים המרכזיים במשנתו של זאב ז'בוטינסקי. ואנחנו גם הוצאנו מחקר מעמיק, חשוב, קולח, לפני כ5 שנים, שעשה אותו דוקטור אמיר גולדשטיין, שנקרא דרך רבת פנים, ציוניותו של ז'בוטינסקי לנוכח האנטישמיות. אז אתם יודעים, אנטישמיות זה פרנסה כנראה להרבה שנים ולכל החיים, ולא עוד הרבה אנשים לצערנו הרב. וכשאני מדבר על הנושא הזה ובזמן הזה, אני חייב להזכיר עוד אדם, את פרופסור משה ארנס, זיכרונו לברכה, שהלך לעולמו לפני כשבועיים, היה שכן שלכם, הוא גר
בסביון, אבל מי לא יודע מי זה פרופסור משה ארנס, שר ביטחון חיים, שר החוץ, מנהיג, איש אדר, ז'בוטינסקאי, האיש האחרון שגם פגש את ז'בוטינסקי באמת בחייו, כשהיה בן 16 בארצות הברית, משם הוא הגיע. בשנים האחרונות פרופסור משה ארנס הקדיש, בשנות הפנסיה שלו, הקדיש את כל מאמציו ורוחו לחקור את מרד גטו ורשה, כי משהו שם דקדק לו. הנרטיב של מרד גטו ורשה לא היה בדיוק כפי שהוא למד, ידע, והוא רצה להוכיח ורצה לחקור ולבדוק אם אכן מה שהוא יודע או מה שהוא חושב על מרד גטו ורשה, אכן זו האמת, והוא באמת פרסם ספר, דגלים מעל הגטו, והוכיח, כן, כן, המהנדס האסטרונאוטי, אין מה לעשות, האסטרונאוטי, החוקרי השואה וההיסטוריונים זלזלו בו, צריך להודות. אבל הוא הוכיח שבמרד גטו ורשה פעלו שני ארגונים, כל אחד תרם את חלקו, את מאמציו, הקריב, עבד, אייל, הארגון היהודי, הלוחם של תנועות השמאל, בואו נאמר, והסוציאליסטים בראשות מרדכי אנילביץ', שאותו אנחנו כולם, השם שלו ידוע, מוכר, הונצח, וזה הנרטיב העיקרי שיודעים היום על מרד גטו ורשה. אבל היה עוד ארגון, אצ"י, איגוד צבאי יהודי של ביתר ושל שאר האנשים. תראו לכם, גם בשואה, גם בשעות כל כך קשות של הסוף, וכולם ידעו שזה סוף, זו מלחמה יותר לכבוד, כמעט כמו מצדה, אבל לחמו, באמת, מאות לוחמים לחמו וידעו שהם מקריבים את עצמם. אם לא ילחמו, אז ימותו במוקדם או מאוחר אחרת. לצערנו, גם במצבים כאלה, אנחנו מפולגים, אנחנו חצויים, אנחנו לא יכולים להתאחד. גם זה לקח מהשואה, ובמיוחד מפרשת מרד גטו ורשה. ואני רוצה לומר לכם שהיום התזה של פרופסור משה ארנס אומצה גם על ידי יד ושם, ומי שקרא למשל היום בעיתון הארץ מאמר על עמוד שלם על נושא מרד גטו ורשה, כמובן ביום כזה, 27 בינואר, יום השואה הבינלאומי, שמתבסס על מחקריה של פרופסור חווי דרייפוס, שלא חשודה שהייתה ביתריה או שהייתה באצל או שהייתה עם דעות פוליטיות אחרות, באמת המומחית הגדולה היום למרד גטו ורשה היא אכן מאמצת ואומרת שמה שפרופסור ארנס גילה במחקריו אכן הוא נכון ומדויק ומאזן את העובדות ואת האמת על מרד גטו ורשה. יד ושם היום, אני חבר הנהלת יד ושם, ואני יכול לבשר לכם שיד ושם הולך לתקן את התצוגה שלו, את המיצג שלו, בנושא מרד גטו ורשה, ולתת את הכבוד המגיע גם ללוחמי אצ"י ובראשם פאבל פרנקל, השם ינקום את דמם. אז אנחנו גם צריכים להנציח את השואה, גם צריכים להילחם באנטישמיות שמקבלת ביטויים נוראים מיום ליום. אנחנו שומעים שמדינות עולם, ראשי פרלמנטים ונשיאים וזה, משלמים מס שפתיים למאבק באנטישמיות, אבל בפועל בשטח, שמענו היום את הנתונים, האנטישמיות נמצאת בעלייה גדולה, בעלייה רבה, היא צריכה להדאיג אותנו, כי היום מכוונת לא רק ליהודים שחיים עדיין בתפוצות, אלא נגד מדינת ישראל. אז הנה לנו, יש לנו לצערנו עוד חזית שעלינו להיאבק למען קיום המדינה ולמען הבטחת ביטחונה עתידה למען הדורות הבאים. תודה רבה. Thank you.